settled down at noon. Found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I couldn't give to you. I hate to come out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I'd hope you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Yeah, 姨妈, 起火啦. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Sometimes it hurts and stays. Nothing compares, no worries, no cares, regrets and mistakes, they are memories made. Who would have thought how bittersweet this would take? Never mind, I'll find someone like. תגידי, איך קוראים לך? קוראים לי נועה. נרגעת? נועה, נועה. נועה, בת כמה את? אני אהיה בת 40 בעוד 3 שבועות. לא נכון. זן טוב. זהו, לא חשבתי שאני אתרגש כל כך, אני... אתם תיקון למשבר גיל 40 ברגע זה. תשמעי, יש לך קול חזק, קול מדהים. אותי את ריגשת, אהבת אותי. אהבת אותי לעננים עם הקול שלך. לי יש כמה... אלן, מה נשמע? שאלה... עברת חיים טיפה קשים? זאת הייתה השנה הכי גרועה בחיים שלי. עכשיו שאני כבר אחרי והסתובבת. אמא שלי נפטרה לפני 3 חודשים מסרטן, והיא הייתה זמרת אדירה. אז כאילו היא הייתה איתי והיה לי... פחדתי שלא יצא לי קול. ופחדתי שאף אחד לא יבין שאני כל כך... מה, איך קוראים לך? נועה, מה? גולן. דינה גולן. אה, נכון. לרוב, רק... אתה מסגיר את הגיל שלך. רק... נועה, אמא שלך, זיכרונה לברכה, זמרת ענקית. ומה, איך, איך... כאילו, אם היא הייתה פה, מה... מה היא הייתה אומרת על השירה שלך? קודם היא הייתה אומרת, דיקציה. אלוהים אדירים, דיקציה. ואל תזזי, אל תבבריתי. אבל זה היה חסר לי. אני בטוחה שהיא גאה בך מאוד. היא בטח שמעה אותך. שמעה אותך. אני אגיד לך, מה שמגדיר אומן כאומן טוב בעיניי זה 50% אם הוא אינטליגנט ומרגש. אם זה בלנס, פרפקט בלנס של רגש וחוכמה שנפגשים, זה הזיווג הכי יפה בעיניי בעולם שיש.
והרגשתי את זה טיפה ממך היום, ונורא שמחתי על זה. ואני רואה פה המון המון זמרים והמון אומנים שבאים ומנסים, ואני מרגיש היום שאם אני ראיתי את הפסטה הקרה באירוע, ואחרי זה את הקינוחים הטובים ואת הקפה, הגעתי לסטייק, ואת פאקינג סטייק. מדברתי באוכל זה. כל הכבוד לך. נו, אני רואה, כאילו, טבעת על האצבע, את נשואה? אוי, כן, אני נשואה. אוקיי, פרט שולי. יש לי שלוש בנות מדהימות, רומי, מאיה ואלמה, הם בחדר השני, ולמאיה שהם הולדת שבע, היום מזל טוב. מזל טוב, וואו. רגע, וכאן בבקסטייג', מי כאן נמצא? הם. ואבא שלי. ואבא שלי. ואבא שלך? כן. אני יכולה להגיד להפקה, אם יכולה לבוא לכאן אבא שלה, לראות אותו? מרשים לי? או שזה אסור על פי הפורמט? מותר, למה? מותר? מגיעים? טוב, סתם רוצה... אוי, לא! אני רוצה רק להגיד לך שאתה צריך להיות מאוד מאוד גאה בבת שלך. היא דבר מדהים. ואני חושב להגיד לך את זה. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. אנחנו לא יכולים אפילו להילחם, אנחנו כולנו באלם. אז פשוט תחליטי, תחליטי בין ארבעתנו. This will take Never mind, I'll find שנה שלי מתחילה עכשיו תודה רבה.